אני מעריך את כל מה ששמעתי. חלק מהאנשים אני גם מכיר ומוקיר את דעתם, כמו פרופסור סטיינר, שאני מכיר אותו אישית. אנחנו לא שמענו את הרגולטורים, ואני שם כובד משקל רציני מאוד על הרגולטורים, לצורך העניין האמריקאים במקרה הזה, לשמוע מה שאילן ניסים קודם דיבר על התייעצות עם בוהם, הייתי מאוד שמח לשמוע אותם אישית, הייתי שמח לשמוע את משרד המשפטים האמריקאי, את ה-EPA האמריקאי, את משרד האנרגיה האמריקאי. למה שלא תדבר עם משרד הסביבה האקוודורי, או עם משרד הסביבה הניגרי, או עם כל המקומות שבהם נגרם נזק נוראי לסביבה? למה לא לבדוק את זה גם איתם? לשמוע מהם ממקור ראשון? אני חושב שהחברה היא חברה אמריקאית. זה לא משנה, אבל מי שסבל ממנה, מי שיכול להעיד על מה שקרה וההתמודדות, אנחנו ישראל, אנחנו לא אמריקה. אנחנו באה חברה אמריקאית וקונה פה את הנכסים שלנו, את נכסי הטבע שלנו, והפגיעה שתקרה היא פגיעה בנו, לא באמריקאים. אנחנו נסבול את הזיהום. ואם אם הרקורד, כפי שהם מציינים, האסטרטגיה של החברה הזאת היא של פגע וברח, כן, מה שראינו שקרה באקוודור, של אין פיצוי באמת במקרים, גם הם ציירו תמונה שלפחות לטענתם לא היה פיצוי במקרים שבהם נגרם נזק, וגם לא רק שלא היה פיצוי, אלא להפך הם נקטו במהלך כוחני נגד המקומות שבהם העיזו לטבוע אותם. אני חושבת שזה משהו שצריך לדאוג, להדאיג אותנו כמדינה שבה החברה הזאת הולכת לפעול. כלומר, אני מתייחסת אל ישראל כעוד ניגריה ואקוודור. זה צריך להיות הדרך שבה אנחנו מסתכלים על הדברים. לא ארצות הברית. אמרתי אם, וזה לדעתי הייתה מילה מאוד חשובה. מכיוון שאני אומר עוד פעם, שמענו פה עדויות מזעזות, אם תשאלי אותי. אבל אני חייב להבין, אני לא יודע כלום. אנחנו כרגע לא יודעים כלום. בעמדה של ברמת העדויות, אוקיי, חשובות, אבל אנחנו חייבים להבין על בוריין את הדברים שכרגע נידונים במדינה, מדינת הדגל לצורך העניין של חברת שברון, וזאת ארצות הברית. עכשיו,